אספר לכם איזה מעשה נפלא שסיפרה לי אותו אשתי היקרה על הרבי, רבי אלימלך מליז'נסק. זכותו תגן עלינו שהיום זה יום הפטירה שלו. כן. כן, זה עוד פעם יום הפטירה, גם לפני חודש זה היה. כן. רבי שימי פה, כל פעם מביא ערק ויין לכבודו, גם בחודש אדר א' הוא עשה וגם בחודש אדר ב'. יש איזו שאלה. אז... אז רבי אלימלך מליז'נסק, זכותו תגן עלינו ועל כולנו ועל כל מי שלא לנו, כולם. פעם אחת הרבי, רבי אלימלך מליז'נסק, מספר לכם כמה סיפורים עליו. תיזהר כשאתה עובר, יש פה עניינים. היה בתוך הבית מדרש שלו, היה איזה רבי אחד, קראו לו רבי פייבל, ורבי פייבל הזה היה חכם גדול בתורה. באותה תקופה הייתה איזה גזירה מאוד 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 כואבת על היהודים שם. זה תקופות של גלות, זה תמיד סיפורים על גזירות מבאסות ביותר. והגיע אליו רבי פייבל באמצע הלילה לרבי למלך מליז'נסק ואמר לו, רבי, אני רוצה להזמין לדין תורה את הקדוש ברוך הוא. אומר לו, שמע, נבהל רבי אלימלך, ואמר לו, תבוא אליי בבוקר, כי עכשיו זה לילה, ולילה זה לא זמן של בית דין, ונעשה בית דין. בבוקר הגיעו לבקר את רבי אלימלך מליז'נסק, שניים מהתלמידים שלו, החוזה הקדוש מלובלין, והמגיד מקוז'ניץ. ישבו שלושתם, והגיע רבי פייבל. אמר לו רבי אלימלך, נו, מה הדין שיש לך עם הקדוש ברוך הוא? אמר לו, עכשיו כבר אין לי כוח לדבר, אתמול היה לי כוח בלילה, הייתי ככה באורות, באתי אליך באמצע הלילה, עכשיו עבר לי, כבר אין לי דין איתו. אומר לו, לא, לא, אין מצב שאין לך דין איתו, חכה, אני נותן לך כוחות. ישב, התרכז, שם עליו ידיים על הראש, הוא התחיל לראות, אמר לו, אוקיי, יש לי דין איתו. אמר לו, כתוב, כי לי בני ישראל עבדים. ועכשיו אנחנו עבדים של בני אדם, לא מתאים להיות עבד של בן אדם, אני רוצה להיות רק עבד של האין סוף, אני לא מוכן לעבוד אצל אף אחד יותר. אמר לו, טוב, זה דין חזק מאוד. אמר לו, אני יודע את התשובה של הקדוש ברוך הוא, שהדברים קשורים במעשים של בני האדם, וברגע שבני האדם הם עושים מעשים שהם לא מכוונים, אז גם מקבלים תוצאות לא מכוונות. זה הדעה, זה מה שהוא בא להגיד. אבל אתה יודע שבדין, כרגע אתם צריכים גם אתה וגם הקדוש ברוך הוא לצאת מהחדר. אז אני לא יודע איך אני אעשה את זה, אמר רבי אלימלך. נתחיל ברבי פייבל. רבי פייבל, בבקשה תצא מהחדר. רבי פייבל יצא. אמר לקדוש ברוך הוא, רבי אלימלך, שמע, זה בעיה שתצא. כי אתה, אין מקום שפנוי ממך. אם תצא, אז אנחנו, איך נוכל לחיות? אז תישאר. אבל אני מבקש לך, ריבונו של עולם, אני לא נושא פנים אליך. אני מתייחס שווה בשווה. ישבו הבית דין ודנו ביניהם וקראו לרבי פייבל ואמרו לו, שמע, פייבל, הצדק איתך. זה באמת לא בסדר מצידו. אנחנו מסכימים עם התובע ומאשימים את הנתבע. ונפסקה הגזרה. פלא גדול. עוד סיפור אחד על רבי אלימלך מליז'נסק. כשרבי אלימלך מליז'נסק עמד להיפטר מן העולם, הוא קרא לתלמידים שלו, לארבעה מתלמידיו הקרובים, החוזה מלובלין, המגיד מקוז'ניץ, אוהב ישראל מאפטה, ורבי מנחם מנדל מרימינוב. הוא אמר לחוזה מלובלין, אני נותן לך במתנה את העיניים שלי. פלא גדול. ונתן לו במתנה את כוח הראייה שלו. הסתכל על המגיד מקוז'ניץ ואמר לו, אני נותן לך במתנה את הלב שלי. פלא גדול. והעניק מיד ליד, מיד ללב שלו, אל הלב של המגיד מקוז'ניץ, בחזרה את הלב שלו.
ניגש אל הרבי מרימינוב ואמר לו, אני נותן לך במתנה את השכל החד שלי. ולאוהב ישראל אמר, אני נותן לך את הפה שלי. וכל אחד מהם קיבל מתנה אחרת באותו ערב שנפטר בו רבי אלימלך מליז'נסק. פלא גדול. זכותו תהיה מגן. אספר לכם עוד מעשה אחד אם זה בסדר. כן. פעם אחת הם ישבו באיזה סעודה ביום טוב. ובתוך הסעודה אמר רבי אלימלך, וואו, תקשיבו, גן עדן, גן עדן, גן עדן, גן עדן, יש פה הכל. לא חסר לי שום דבר בחיים, אני פשוט בטוב. אני בטוב. והוא בא, אמר, אני בטוב, אני בטוב, אני בטוב. אמר, מי שבטוב יגיד איי, כמו חכם טוני רובינס. כולם אמרו איי. ואמר לו אחד מהתלמידים, רבי, באמת, בלי עין הרע, באמת טוב, רק חסר, אתה יודע מה היה חסר עכשיו? היה חסר היין המשומר. פתאום ראו את הפנים של רבי אלימלך נופלות. מה ביאסת עכשיו? אמרתי, הכל טוב, יש פתאום רגע שהכל טוב. לא מה חסר עכשיו. לא, אבל אתה יודע מה היה חסר עכשיו? היין המשומר. אומר לו, אתה רוצה יין משומר? אומר לו, כן. אומר, בוא נראה אם אתה יכול להשיג. אומר לו, קח שני דליים, ולך לך אל השער של העולם, הכוונה לבית הקברות. ותיכנס לכניסה ותגיד, רבי אלימלך ביקש שני דליים של יין המשומר. ייקחו ממך את הדליים האלה, דמויות מוזרות מאוד וביזריות ביותר, ויביאו לך שני דליים מלאים ביין המשומר. עכשיו רק העניין שלך זה להיות ממוקד ביין המשומר ולהביא אותו לפה, לא להחליף אפילו מילה אחת עם אף יצור שירצה טעימה מהיין המשומר או שום דבר אחר, אל תגיד אפילו מילה. טוב, אמר לו, אוקיי. כולו הולך, אומר, למה נכנסתי לסיפור הזה? למה הייתי צריך להעלות את הנקודה הזאת שרק בחסר פה? היה באמת מושלם, וזה פחד וזה לילה. הגיע עם שני הדלעים האלה לכניסה של בית הקברות, והוא דופק שם בשערי דלתות בית הקברות, ואומר שם, אם אפשר, יין המשומר לרבי אלימלך מליז'נסק. פתאום הוא שומע איזה קול כזה פחד פחדים, לוקחים לו את שני הדלעים, עוברות 5 דקות, רואה שהם כבדים, מלאים ביין. ואז פתאום הוא שומע צפצופים לידו, מלא צפצופים, אפשר קצת מהיין שלך? והוא אומר, זה כל כך מפחיד אותי. והוא פשוט מתחיל לשמוע כל מיני קולות כאלה, תן לי קצת מהיין שלך. והוא לא עונה, הוא לא עונה. רק דימה קטנה, קטנה. הגרוגרת שלו כבר נופלת עוד שנייה, והוא מתחיל לעשות את הצעדים שלו לאט לאט, והוא שומע מלא צעדים, עשרות צעדים איתו. הוא מרגיש חיכוכים כזה בגוף שלו מדי פעם, הוא קולט והוא הולך מהר, והוא מרגיש פשוט מאות רגליים שהולכות איתו. אפשר דימה, אפשר דימה, אפשר דימה, אפשר דימה. שלו קטן, שלו קטן, שלו קטן, שלו קטן. הוא כבר מתחיל להיגנב לגמרי. לאט לאט הוא מתקרב לבית של הרבי, הוא רואה את הדלת חצי פתוחה, הלב שלו מתחיל להתחזק ולהתחזק, והוא מסתכל סביבו, והוא מרגיש שהקולות מתחילים להיחלש ולהיחלש, והוא נעמד עם שני הדעים, אומר להם, חשבתם שתצליחו עליי, ככה עשה להם כזה, וברגע שעשה להם של התנצחות, נפלו לו הקדים של היין ונשברו, כל היין נשפך על הרצפה. עצוב. הבן אדם עמד בהלם, ורק שמע שלוקים, ככה, נכנס לתוך הבית של רבי אלימלך, והרבי אלימלך הסתכל עליו ואמר לו, אי אפשר לקבל את היין המשומר אם אתה עדיין בהתנצחות של אגו. כן. פלא גדול. איזה פלא זה רבי אלימלך מליז'נסק. אני אספר לכם עוד סיפור שאני שמעתי אותו, ובטח אני מעוות אותו כבר, כי אני מעוות את כל הסיפורים שאני שומע. רק תיזהר על החצובה החכם, שי, אשריך. אז עוד איזה מעשה קטן, שאני שמעתי שקרה לא מזמן, הרבי אלימלך הוא כתב ספר שנקרא נועם אלימלך. הנועם אלימלך זה ספר מאוד מאוד קדוש, שהוא ממש ספר שיש בו ריפוי מאוד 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 עמוק. לפני כמה שנים, סיפור מופת ששמעתי, אני לא יודע מה המקור שלו, ככה שמעתי.
איזה איש אחד הגיע, לא היה להם ילדים הרבה הרבה שנים, לא ולאשתו, והם היו מאוד מאוד רחוקים מסיפורי חסידים, ויום אחד הוא ליווה איזה טיול לפולין, והם הגיעו, הוא היה נראה לי מאבטח, וליווה איזה מדרשה, והם הגיעו לציון של רבי אלימלך מליז'נסק. ואמר להם, אני לא בעניין הזה, אבל אמרו לו, שמע, יש לך איזה בקשה עמוקה, תפתח את הלב, תבקש אותה מהבורא. עמד ליד הציון, אמר, רבי, אם יוולד לי בן, השנה, אני קורא לו על שמך, אלימלך. ואמר לעצמו, בחיים זה לא יקרה הדבר הזה. קיצור, עברה שנה, נולד להם בן. עכשיו לך תעביר את הידע הזה, את הדבר הזה. אמר לי, אשתו, תקשיבי, אני הבטחתי איזו הבטחה. לציון, אמרה לו, אין מצב שאנחנו קוראים לילד שלנו אלימלך. זה לא שם שאנחנו מוכנים לקרוא. אז הוא אמר לא. אמרה לו, הוא אמר בבקשה, אמרה לו, אמרה לו, אתה יודע מה? אני מוכנה כשם שני. שם ראשון, אני רוצה שם ישראלי. אמר לה, טוב, אז את תבחרי. נועם. פלא גדול. פלא גדול. יש לנו בעצם סיוע של טוב שנמצא איתנו, שהולך איתנו. הקולות האלה הם בעצם קולות שלא מתו אף פעם, שהולכים איתנו. האני החדש הזה מחכה לכל אחד ואיתנו כבר הרבה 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 זמן. ויש לנו בקשה עמוקה לאפשר לו להיכנס פנימה, לחלחל פנימה לתוכנו.
מה היה נובע